כן. אני רצחתי אותו. את האיש הזה. עד היום אני לא מסוגל להגיד את השם שלו. מלובל. אני רק מתחרט שהשתמשתי באקדח. הייתי צריך לחנוק אותו. לחנוק אותו ולהשליך אותו לביוב. אני עשיתי מה שכולם חשבו שצריך לעשות. הפושע הכי גדול בהיסטוריה שלנו. 700,000 יהודים הלכו לאושוויץ בגללו. 700,000 יהודים. אין חוק שיכול להגן על אדם שמכר את נפשו לשטן. בבית המשפט העליון ישבו אנשים של מפאי, אני ידעתי שהם יזכו אותו. עד היום אני מאמין שמדינה כמו שלנו לא יכולה להתקיים אם אנשים שעשו דברים כאלה ימשיכו לחיות בה. תשתי את החלב, סוזי. אוף, כואב לך? אני תכף קומד. אני לא מבינה איך אתה יכול להתגנדר ככה. אתה לא הולך לנשף. תשתי את כל החלב, סוזי. כן? את רוצה לחמניה? לא. כן. אבל אדוני הרב, אם בגלל שלא הייתי באירופה ב-1944, אני לא מסוגל להבין מה קרה בהונגריה. הרי חצי מתושבי מדינת ישראל לא מסוגלים להבין. אני הסנגור במשפט הזה, אדוני. אתה יכול להיות בטוח שהכנתי את שיעורי הבית שלי. לא יכולה לברוח בכל פעם שיש איזו סכנה. תבוא איתי לבית המשפט ותשבי לידי. יום יום. לא עם גבינה צהובה. מול השופט. בפרוזדורים, במזנון. אפילו במשפט הזה יימשך חודש. יודעי דבר סבורים שמדובר בצעד חשוב לקראת גילוי מעיינות הזהב השחור בישראל. היום ייפתח בירושלים משפט הדיבה של מדינת ישראל נגד מלכיאל גרינוולד, שהאשים את דוקטור קסטנר, הדובר לשעבר של משרד המסחר והתעשייה, בשיתוף פעולה עם הנאצים, בהשמדת יהודי הונגריה וברצח בעקיפין של מאות אלפי יהודים בארצות אירופה תמורת בצע כסף. דוקטור קסטנר מיוצג על ידי עורך הדין טל מפרקליטות המדינה. עורך הדין שמואל תמיר מופיע בשמו של מר גרינוולד. המשפט ינוהל על ידי... אני לא רוצה שדודה קלרה תיקח אותי לבית הספר. אני בכלל לא אוהבת אותה. רק היום, מתוקה שלי. רק היום. דוקטור קסטנר. כן. בוקר טוב, אדוני. כן, כן. בהחלט. אנחנו אופטימיים. תודה רבה, אדוני.
תני נשיקה לאבא. זה היה תדי קולט. ראש הממשלה ביקש אותו לאחל לי הצלחה. עוד השופט, הנאצים פלשו להונגריה ב-19 למרץ 1944. אף אחד לא ציפה לכך. הרי עד אותו יום ההונגרים נלחמו לצד הגרמנים. פתאום מצאנו את עצמנו, 700,000 היהודים במלכודת מוות. ידענו שהמוני יהודי אירופה כבר הושמדו במחנות המוות, אבל ידענו גם שהמלחמה עומדת להסתיים. קיווינו שאם נצליח להרוויח זמן, ננצל. כמה שעות אחרי שהגרמנים נכנסו לבודפשט, הם עצרו בתחנות הרכבת 1,500 יהודים שניסו להימלט. מצד שני, אחרי הצהריים, באו שני קציני אס-אס, קרומי וויסליצני, למשרדי הקהילה היהודית, והתחייבו בפני היושב ראש שלא יפגעו אפילו ביהודי אחד. למיטב ידיעתך, אם היה מישהו שהאמין להבטחות של הנאצים? המצב לא היה רציונלי. היה קשה לתפוס אותו בהיגיון. ומי שאין לו שום סיכוי נאחז אפילו בהבטחות של נאצים. הממשלה ההונגרית לא ניסתה להגן על היהודים? ראש ממשלת הונגריה היה צריך לבקש רשות מן השגריר הגרמני אפילו בשביל להדליק סיגריה. עוד באותו יום החליטה ועדת ההצלה להאיץ את קצב הבריחה לרומניה. התפסנו אלפי תעודות זהות, תעודות טבילה, תעודות נישואין. חילקנו צבע בלונד לגברים ולנשים. חילקנו להם כסף, בגדים, הכשרנו צעירים שהכירו את הגבול להיות מבריחים. כך הצלחנו להציל למעלה מ-3,000. יותר לאט, דוקטור קסטנר. כמה הצלתם, אמרת? למעלה מ-3,000, אדוני. ואני אומר, כבוד השופט, שלדוקטור קסטנר יש מניה לייחס לעצמו כל מעשה הצלה של יהודים. אתה לא טיפלת בכלל בבריחה לרומניה. אחרים טיפלו בזה. גברת ברנד, למשל. אני מייעץ לסניגור הנכבד להמתין לעדותה של הגברת ברנד. שקט באולם! למה גם היא צריכה להיות בבית המשפט? נדמה לי שהיא לא הייתה צריכה להעיד היום. היא צריכה לשמוע את כל העדויות כדי לדעת מה להגיד בעדות שלה. יש לך מספיק הזדמנויות להתקן אותה. בודיו! אני לא מבינה למה כולם צריכים לראות אתכם יחד. היא הלכה איתי לכל הפגישות עם אייכמן. אם מאשימים אותי במשהו, היא אשמה בדיוק כמוני. בודיו! במקרה בדיוק עכשיו היא שלחה את בעלה לחוץ לארץ. מה שהיה לי איתה בבודפשט נגמר. אני נפגשתי איתה כאן רק בענייני המשפט. בוודאי. מה את רוצה ממני? למה את חוזרת לסיפור הזה? אני צריך את העצה שלה עכשיו. לפעמים. את לא יכולה להאמין בי. הרי שנים לא ראיתי אותה. אני מאמינה בך. אתה לא מאמין בי. בודיו. אני מודה לכבוד הרב פרוידיגר על שנענה לפנייתי והסכים להעיד. אדוני יכול להיות סמוך ובטוח שסירובו להעיד מטעם ההגנה אינו פוגם בשום אופן בתוקף העדות שלו. בבקשה. 4 ימים אחרי שהנאצים פלשו, קיבלתי צו לבוא אל האס-אס לאותו קצין בשם ויסליצני. כשנכנסתי, הוא סגר את הדלת ואמר לי לשבת. בדרך כלל היינו עומדים אצל הנאצים. הוא הוציא מכתב מאת הרב הראשי של סלובקיה. לפיו הרב המליץ להגיע להסכם עם אותו קצין ויסליצני. לפיו הנאצים לא יגרשו את היהודים לאושוויץ תמורת $2,000,000. לא יגרשו יהודים לאושוויץ תמורת $2,000,000? כן. אחרי שקראתי את המכתב, הוא קימט אותו והשליך אותו לתנור.
ומה ענית לו? עניתי שאני עומד לרשותו. והאמנת לו? לא ניסת לחשוב, אולי ישנו איזו מטרה נסתרת בהצעה הזאת? אולי זאת הייתה הטקטיקה שלו להסוות את תוכנית ההשמדה? זאת באמת שאלה גדולה, אדוני השופט. אבל אם אפשר להציל יהודי, צריך להציל אותו. אפילו בדרך שזה עלול להזיק לאחרים. הרי גורלם של אחרים עדיין נתון בידי שמיים. ומתי ראית אותו שוב, את אותו ויזליצני? כעבור כמה ימים אמר לי קסטנר שעכשיו הוא מנהל את המסע ומתן עם האס-אס. ומה ענית לו לקסטנר? אמרתי, נו, טוב. מר פרוידיגר, האם קיבלתם פקודה מן האס-אס להרגיע את היהודים? למנוע בעלה? לא קיבלנו פקודה כזאת, אבל הבנו מדבריהם שאם לא יהיה שקט, יהיה יותר גרוע. האם קסטנר העביר לכם בשם הגרמנים פקודות כאלה? לא. לא? לא. האם לא חשבתם מעולם על האפשרות להילחם בגרמנים? להקים מחתרת? האם קסטנר הציע לכם אי פעם להקים מחתרת? הרי כתוב בפירוש, דרשו שלום העיר. כלומר, קסטנר מעולם לא הציע לכם איזושהי תוכנית התנגדות לגרמנים. לא. יסלח לי, אדוני, על השאלה, אבל האם נכון יהיה לומר שלך ולחבריך הייתה מנטליות גלותית? לא, אני מתנגד לשאלה הזאת, כבוד השופט. המשפט הזה איננו עוסק בדעות קדומות. ההתנגדות נדחית. אני לא מכיר דבר כזה, מנטליות גלותית. הייתי איש יהודי בגולה, ואני איש יהודי גם כאן. נשתה היום קפה, סוניה? תוכם? בטח, אם את עשית אותו. עבודת סנש, האמא שלך לא. למה היא לא מציגה את עצמה בפניי? אני חושבת שלא עשית מספיק, מפני להציל אותה. התחלה. למרות שיש לי מנטליות גלותית. זהו מר יואל פלגי, הצנחן. הצליחה שלך באירופה, אדוני, היא אחד ממעשי הגבורה המופלאים ביותר של יהודים בימינו. תודה רבה לך, רק שהייתי הרבה יותר שמח אם היינו מצליחים להציל גם כמה יהודים בפעולת הגבורה הזאת. אל תקלקל לו את ההתפעלות. כאן צמאים לגיבורים בכל מחיר. בעיקר כאלה שהצליחו למות ואפשר לבנות לזכרם אנדרטה. דוקטור קסטנר, אני מקווה שלא תיפגע באופן אישי מהחקירה הנגדית. אלה כללי המשחק בבית המשפט. אני משפטן, אדוני, ואני מכיר את הכללים. אגב, אתה עושה עבודה לא רעה, מר תמיר. אם יום אחד אפתח כאן משרד פרקליטים, אשמח להעסיק אותך אצלי. ישבתי באולם בית המשפט, וחיכיתי שמישהו ישאל את פרוידיגר למה הוא ברח, והפקיר את הקהילה שלו. הרי הייתה לו אחריות על חיים של מאות אלפי יהודים. היה לו כסף, היו לו קשרים. בכל זאת הוא ברח. לכן הוא שנא אותנו כל כך. משום שרז'ה ואני נשארנו בהונגריה עד סוף המלחמה. הייתה עוד סיבה. כשפרוידיגר ברח באוגוסט 44, הוא היה צריך עזרה, ויזות לרומניה. בא לרז'ה וביקש שיסדר לו את הויזות. אבל רז'ה היה עסוק. הרי אמרתי את זאת כבר פעמיים, אדוני. ויזיצני הזמין אותי אליו כדי לנהל איתי מסע ומתן. מאז לא שמעתי ממנו מאומה במשך שבוע. ואז נודע לי שהוא מנהל את המסע ומתן עם הדוקטור קסטנר. אז למה נתת לו להשתלט על המסע ומתן הזה? הרי קסטנר ייצג את הציונים, והציונים היוו רק 5% מן הקהילה. ויסיצני לא הזמין אותי ולא טלפן אליי. אדוני חושב שיכולתי ללכת לקצין של האס-אס בלי שיזמין אותי ובלי לטלפן אליי?
הרי אז אדוני לא מבין מה פירוש להיות יהודי בבודפשט ב-1944. אבל אדוני הרי ודאי האמין שגורלם של 800 אלף יהודים תלוי בעסקה הזאת. מדוע לא דרשת מקסנר שיחדל להפריע לך? אני ממתין לתשובתך, אדוני. התרשמתי שהוא מצא שפה משותפת עם הנאצים. הוא ידע איך לקנות את ליבם. קסטנר הוא איש חלקלק, ארמומי. אדוני, הוא גם יכול היה לשקר להם בלי להניד אף. תודה רבה לך, כבוד הרב. אני סיימתי, כבוד השופט. העדות שלך הסתיימה, כבוד הרב. כבוד הרב, אתה יכול? רציתי... ברשות בית המשפט רציתי לומר משהו של... בעניין שלא נשאלתי עליו. רציתי להסביר לאלה שהלעיזו עליי שב-44 הפקרתי את יהודי הקהילה שלי לצפורני הנאצים וברחתי. זה היה באוגוסט. כבר לא הייתה שום תועלת בי בבודפשט. לא היו לי קשרים, לא היה לי כסף, וראיתי שאני לא יכול להציל. היה פיקוע נפש. תודה רבה, אדוני. גם פרוידיגר הודה שקסטנר עקף אותו כדי להשתלט על הנהגת יהודי הונגריה. הוא ברח משום שקסטנר לא אפשר לו לפעול. קסטנר היה פשוט מגלומן. הייתה בו תאוות שלטון ללא מצרים. גם כאן בארץ הוא גייס למשפט הפרטי שלו את כל המנגנון. הפרקליטות, היועץ המשפטי לממשלה, טדי קולק, שהיה מנכ"ל משרד ראש הממשלה, וגם את ראש הממשלה עצמו, משה שרת, שערב ערב קיבל דיווחים על מה שהתרחש בבית המשפט. אני הייתי עורך דין צעיר, במשרד קטן, ובגלל שבעבר הייתי חבר באצ"ל, גם לא יכולתי לייצג אף מוסד ציבורי. לא סילקתי את פרוידיגר ולא השתלטתי למסע ומתן. כפי שכבר סיפרתי בבית המשפט, היו לנו לוועדת ההצלה קשרים עם אנשי ביון גרמנים, והם יזמו את הפגישה עם ויסליצני. אבל זה קרה אחרי שויסליצני כבר התחיל במסע ומתן עם פרוידיגר. כנראה שהוא גילה שפרוידיגר לא מסוגל לספק לו את הסחורה. סחורה? כן. $2 מיליון. לפרוידיגר לא היו קשרים, לא היו קשרים עם הסוכנות, עם הג'וינט, עם ההסתדרות הציונית, והגרמנים ידעו על כך. ואני חושב, דוקטור קסטנר, שהגרמנים העדיפו לנהל איתך מסע ומתן, משום שהם גילו שפרוידיגר לא ישתף איתם פעולה. ואני רואה שהסניגור הנכבד רוצה כבר להיות השופט. בכל זאת, מר תמיר, הרי מחד גיסא אתה טוען שפרוידיגר היה צריך לנהל מסע ומתן עם הנאצים. מאידך, אתה טוען כלפי הדוקטור קסטנר שדווקא משום שהוא ניהל את המסע ומתן, הוא משתף פעולה. הדוקטור קסטנר רצה להתחלק עם הגרמנים באותם $2 מיליון, ואחר כך גם מכספים אחרים. הרב פרוידיגר רצה להציל. אהה. כן. ידעתי שרז'ה לא אמר את כל האמת לגבי פרוידיגר. רז'ה פנה אל הגרמנים והציע להם לנהל מסע ומתן איתם. לא הגרמנים פנו אליו. אבל זה מה שעורך דין טל ביקש ממנו לומר. לרז'ה לא הייתה שום בעיה לשקר. כל פעם שהוא אמר את האמת הוא הסמיק. זה לא קרה לעיתים קרובות. אולי זאת הסיבה שלא ידעתי על הרומן שלו עם גברת ברנד. אבל הייתי מוכנה לסלוח לו. אני עזבתי את בודפשט בקיץ 44.
וברחתי לשוויצריה באותה רכבת מפורסמת. הם נשארו שם לבד בימים הכי קשים. זה הטבעי שהם התקרבו זה לזו. אבל אחרי המלחמה, רז'ה חזר לחיות איתי. ואני קיוויתי שגם הוא סלח לי. גם זה הטבעי. אני רציתי לחיות. אני לא אמרתי שאני אצטער אם אתה תיבחר לכנסת. לא אמרת גם שתשמחי. כמה שאתה מתבלט יותר, רז'ה, כך יותר אנשים ירצו להאשים אותך בכל מיני דברים. זה לא חדש לי. המשפט הזה הוא רק קצה הקרחון. כל מי שאיבד קרוב בהונגריה חושב שאנחנו אשמים במשהו. אנחנו מנצחים במשפט הזה, הנזי. בעוד שבוע תדע כל הארץ הזאת מה עשינו וכמה הצלנו. למה אנחנו אשמים? גם אלה שאנחנו הצלנו אותם לא סולחים לנו שלא הצלנו את הקרובים שלהם. הנזי, אם אני הייתי צריך לקחת בחשבון כל מה שאנשים אומרים עליי. אתה יודע כמה אנשים מדברים מאחורי הגב ואומרים שאנחנו קולבורנטים? מי שאומר את זה לא עמד אף פעם מול אייכמן. אנחנו לא נוכל להמשיך לחיות כאן גם אם אתה תנצח במשפט. את רוצה שנקום מחר בבוקר ונעזוב? כן. לעזוב עכשיו, הנזי. יגידו שברחתי. ירדפו אחריי לכל מקום. יואל חוזר. מתי? הוא בדרך. קיבלתי הבוקר מברק מפריז. קרא על המשפט בעיתונים. אבל למה? הוא רוצה להעיד נגדי. הוא לא יעיד נגדך. לא דיבר איתי אפילו פעם אחת מאז המלחמה. אני לא יודע מה... מה מתרוצץ אצלו בראש. הוא בעלי. אם הוא יעיד נגדך, הוא מעיד נגדי. אני מקווה שהוא לא חוזר כדי להפריד ביניהם. לא יודעת. לפני שאנחנו ממשיכים בעדויות, אני רוצה להציע לנאשם להודות באשמה ולחזור בו מן ההרשמות כלפי הדוקטור קסטנר. לא. לא, בשום פנים ואופן, כבוד השופט. כל עוד נשמה בפי, אני ארדוף את האיש הזה עד חורמה. עד אשר ההרפתקן הזה, רודף הקריירה הזה, יעמוד לדין. יש חובה לקורבנות. אני כבוד השופט, כבוד השופט. אם הנאשם יודע, בית המשפט יתחשב בכך בגזר הדין.